איך יוצאים למבצע במצב כזה? יוני נותן התשובה שהוא מוביל שיירה מהבסיס לשארם א-שייח, שם הם צריכים לעלות על מטוסים, הוא עוצר את השיירה, יורד לכמה דקות וחוזר. שואלים אותו איפה היית? הוא אומר, הלכתי למגרש המסדרים. מה עשית שם? הוא אומר, הצדעתי לדגל מדינת ישראל. הוא מוסיף, אדם חייב, לפחות פעם בחיים שלו, להצדיע לדגל מדינת ישראל.